הערה שלך, מתן? הערה הכי שולית שיכולה להיות. אין שולחן של 17 מטר בין פוטין לבין בנט. שמת לב לזה. אין שולחן. הם יושבים אחד ליד השני. הם יושבים ליד השני. מעניין, עם הכל הוא שמר על מרחק. הוא קיבל אותו בראש גרם המדרגות. יש איזה ערך... יש לנו צילומים עדכניים שם? אני רק רוצה לוודא שלא מדובר בארכיונים. לא, לא, זה יכול להיות שזה ארכיון. זה ארכיון, מתן וילנאי. אנחנו משדרים את התמונות הארכיוניות. צריך אולי לכתוב על זה שמדובר בארכיון. אז סליחה עם 10 אז אנחנו לא יודעים בכלל מה היה שם, כי אין לנו תמונה, יש לנו רק תמונה מגרמניה. נועה לביא, בוקר טוב לך. שלום, בוקר טוב. עורך דין נחט, בואו נדבר רגע איתך. אני רוצה לשאול אותך דווקא על ההתייחסות הרוסית והאוקראינית, פתאום למסע הדילוגים הזה שצץ, פתאום דיפלומטיה באמצע מלחמה. דיפלומטיה מערבית גם. זה תורם לכולם, אין ספק. קודם כל זה תורם לבנט, עוד לפני שנגיע לרוסיה. עזוב את בנט, אני מדבר עכשיו על הצדדים הלוחמים. פוטין מנסה לאותת ש אני חושב שככל שהזמן עובר, הוא לא מבין עדיין, אולי עד הסוף, את גודל הנזק שאולי עתיד להיגרם לארצו בעקבות הסנקציות, מה גם שהסנקציות לוקחות זמן, זה לא משהו שקורה תוך דקה או תוך שבוע, ובינתיים בזמן הזה הוא מרוויח כביכול את הזמן בשיחות שלו ובניהול הקונפליקט, כמו שאנחנו אוהבים לקרוא לזה, באמצעות זה שאוקראינה בעצם קורעת על ארבע מבחינתה, זועקת לעזרה. וככל שהוא ממצב את עצמו ביותר עמדת כוח, בינתיים שולץ, בינתיים בנט, בינתיים שיחות פה ושם, ואנחנו רואים שהטנקים ממשיכים, והוא לא מוכן, שימו לב, הוא לא מוכן לוותר, הוא לא, הוא יתבקש לאיזשהו סוג של הפסקת נשק, שום דבר לא קורה. אבל אנחנו לא מצפים הרי שפוטין עכשיו יוותר על הנקודות שאליהן הוא הגיע, נכון? כל זמן שאין איזשהו משהו שהוא מביא איתו בצד הדבר הזה, אנחנו, אני מניח, אני מנחש פה, אני זורק פה באוויר. אני מניח שהדבר הראשון שבנט ינסה לחלץ מפוטין זה 24 שעות, 48 שעות של שקט. למה אני אומר את זה? לא כי אני כזה גאון, פשוט אני חי פה. וככה זה עובד אצלנו בעזה, בכל הסבבים שהיו פה בשנים האחרונות. זה עבד ככה. הודנה, סוג של הודנה. בסוף, בנט ינסה להביא הודנה. אתה מסכים איתי בטלמינאי? אני חושב שבהחלט כן, כן. ויכול להיות שהשיטה של ההודנה תעבוד במזרח אירופה? א', כל דבר יכול לעבוד. בטח שיכול לעבוד. ופוטין נמצא במצוקה לא קטנה בעניין הזה וזה שהוא פנה לבנט, או בנט פנה אליו זה נקודת כבוד גדולה מאוד לנו מעבר למגעים שלנו עם צבא רוסי בחזית הצפון-מזרחית שלנו יש איזה ערך בפני עצמו ובנט לקח על עצמו פה אה, סיכון לא קטן אבל yeah. בסופו של יום חשוב להבין, חברים הוא לא, לא הודנה, לא שמודנה, לא שום דבר אחר לא יעצור את פוטין מזה שמישהו לא יישב איתו לשולחן מבחינת המערב, מבחינת ארצות הברית, הוא לא יוותר. הם יגיעו, אבל מישהו צריך להביא את הצדדים לשולחן הזה. אני לא יודע מה זה להביא לשולחן. אני אומר עוד פעם, התמונות האלה הם ארכיון, חבר'ה, רק שתביאו, מישהו זוכר תחשבו שזה צילומים מאתמול. כדאי לשים את המילה ארכיון על התמונות האלה, בטח על רקע ההתפתחויות האלה. מילה אחת על הסינים מתן וילנאי, כשגריר אלה שעבר ובין, איפה הם? אמרתם טעות היומה, הם בכל מקום, <laughs> והם מעל הכל. <laughs> כולל השולחן הזה, והם אני מניח, את הטלפון. הם הולכים להיות המרוויחים <laughs> הגדולים של כל העימות הזה. נכון. גם פוטין יצטרך אותם, גם האמריקאים יצטרכו אותם. הסינים חכמים, פועלים בזהירות. אבל האגדה... הם לא נעמדו מאחורי הס... הרוסים בצורה יותר די אגרסיבית. האגדה שהם תומכים ברוסים היא אגדת עם עתיקה. רגע, רגע, תחדד לא את תומכים. זה. הם לא... לא תומכים ברוסים? הם לא תומכים, הם תומכים, אני אגיד לך סוד, בסינים. נכון. זה יסוד מדינה. מה שאגב, אנחנו תומכים הם... בישראלים. ממש ככה. אותו... אותו סגנון עבודה. הם... הם תומכים בסינים, הם בודקים את האינטרסים הסינים, יש להם חשיבות רבה מאוד לקשר עם ארה״ב של אמריקה, הם לא בכל זאת לא ימכור את זה בגלל האיש הזה במוסקבה שעשה ככה או אחרת. סינים נבונים, פועלים בשקט. ובביטחון. אתמול ב... קלטתי איזשהו מאמר של אחד מכלי התקשורת הסינים כמובן, שצריך לומר לא חופשיים, אלא של המשטר, ששם הם מדברים בצורה מאוד מעניינת, הם אומרים, זה לא תחילת מלחמה, זה לא תחילת המלחמה, זה סוף המלחמה מ-2014, בעצם המלחמה מהמערב, שפוטין בעצם שם קץ למלחמה, קצת תמוה מה שנקרא, אבל הינדוס תודה בלב, זה אף פעם לא... צריך לקרוא אותם בזה, ב... הם יודעים מה הם כותבים. כן. שוב בוקר טוב לך. בוקר טוב. ואת נושמת הבוקר לרווחה קצת, לפחות ברמה האישית. עוד לא. <laughs> עוד לא? עוד לא. ההורים שלך שהיו בקייב וסירבו לעזוב את קייב בתחילת המלחמה, הצליחו להיחלץ משם. הם הצליחו להיחלץ, אבל uh, תשמע, כשאנחנו מדברים על אנשים שהצליחו להיחלץ, צריך להבין, גם מי שעוזב כרגע את העיר, זה לא אומר שהוא ניצל, ובאופן כללי, הם צריכים לעשות דרך מאוד מאוד ארוכה, מאוד מאוד איטית, דרך נניח של עשר שעות נסיעה, כרגע זה יומיים. זה במקרה שיש מזל ובאמת נוסעים בדרך הנכונה. וכמובן... לאן שזה... הם נסעו? הם יצאו מכאב לאיזה... לאיזה כיוון? אני מעדיפה לשמור את המידע אוקיי. הזה בסודיות כרגע, אבל בכל מקרה זה בהחלט משמח מצד אחד. מצד שני, הדברים שהם מספרים, מה הם רואים מסביב. אז בואי ספרי לנו מה שאת שומעת. אז קודם כל הדרכים, הקשרים שמפוצצים בדרך, כמובן שזה מראות שהם לא חשוב, שלא דמיינו שהם, לא שהם יראו בחיים שלהם. Uh, הם רואים כמובן נוכחות הרבה מאוד uh, של חיילים, הרבה מאוד מחסומים, מחסומים בכל מקום, באמת בודקים את כולם, בודקים, מנסים גם uh, כמובן uh, שהמקרה המצער הזה, המאוד טרגי, של רומן בורצקי שהוא לא יקרה שוב, אז כמובן שמנסים לזהות כל מי שנוסע, בודקים מכוניות. זה מאוד לא קל, כלומר, גם צריך להבין משהו, מי שכרגע בורח לגבולות נשים וילדים במכוניות הפרטיות אנשים ישנים באוטו, אנשים מחפשים דלק, למצוא בקייב דלק, למשל, זה היה קווסט מאוד רציני, אי אפשר היה פשוט למצוא בתחנות דלק אה, משהו, אז היה צריך למצוא, ליטר אנשים, ליטר. אנשים פשוט העבירו בקבוצות הודעות, פה מצאנו קצת דלק, פה מצאנו קצת דלק, זה ממש מבצע חילוץ. מבצע חילוץ, כבר. ואת כותבת, ההורים שלי פליטים. כן. אני לא בטוח, עיכלת כבר את המשמעות הזאת? אני חייבת להגיד שאני לא מעכלת את כל המצב הזה שקורה שם. ההורים שלי פליטים, המשפחה שלי פליטים.